חברים וחברות, יקרים ויקרות, אנחנו אחרי, זכינו לפגוש אתכם אחרי הקניות לכבוד שבת. כן, היה כיף. אור גדול. שתהיה שבת שלום. כן. אז אנחנו פרשת משפטים. מדהים. אני אגיד איזה נקודה ככה שהזכרתי אותה בשיעור ביום רביעי. בעצם בית יעקב הוא מדבר על הנקודה של הזוהר קשה, הזוהר הקדוש קשה, איך אחרי הפרשה הקודמת שדיבר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אמר אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. הוא אמר לו, זהו, יצאת משם מהבית עבדים, יצאת מארץ מצרים, אתה נוגע בנקודת האנוכי העמוקה של האלוקות, וזהו, אתה בן חורין להיות מחובר אליי ישירות. והנה הפרשה הזאת מתחילה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם כי תקנה עבד עברי. איך יכול להיות מציאות של עבד? יואו, איזה כואב. איך יכול להיות עבד בעולם אחרי שבן אדם טועם טעם של חירות? איך יכול להיות דבר כזה כואב? והוא מתרץ שגם כשאתה הגעת למצב שאחרי שקיבלת הערה של אנוכי, אחרי שגילית שיש חירות אמיתית בעולם ואתה חוזר לעבדות שלך בכל מיני מערכות יחסים, תדע לך ש6 שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי. אתה יכול למצוא בנקודה השביעית את החופש שלך. נכון. גם לפעמים זה נראה כבר שזה סגור, חתום, מכל הכיוונים, השש שנים האלה, כאילו הם לא יגמרו לעולם, ושזה אין פתח, אין יציאה מהעבדות הזאת, ובאמת השביע הזה מחזק בטירוף, כי זה אומר, יש שנה שביעית, יש סיטואציה שהיא נפתחת פתאום, שמשהו אחר קורה, שמשתנה, שמתגלה אור חדש, שמתגלה אור אחר, שזה השנה השביעית הזאת, שזה בום רציני. אמן. אמן. אמן ואמן. אז אינשאללה על כולנו, שנזכה אמן. לשבת של אהבה, של חירות, אמן. של שמחה, של אמונה בשנה השביעית. אמן, כן, היא רצון. ובאמת גם צריך לשאול, למה צריך 6 שנים? למה אתה עושה את זה ככה? מה זה? בואי נראה רגע. מה זה?